האמרה אומרת ככה, יש כזה אמרת העולם, אם לא הולך כמו שרוצים, צריכים לרצות כמו שהולך. זה משפט מאוד חכם, הפירוש הדבר ככה, עם מציאות אי אפשר ללחום. כמו ש... איך אומרים, עם חושך, מישהו נכנס בחדר שחשוך, וחשוך לו, אז הוא ייקח מטאטא ויתחיל להרביץ את החושך. לגרש אותו, זה לא ילך. מה הוא עושה? מרוב הבנה הוא מבין, מעט מהאור דוחה הרבה מהחושך. גפרור אחד כבר לא חושך. אין הרבה אור, אבל כבר לא חושך. אותו דבר, המשפט הזה צריך להיות נר לרגלנו. שזה המציאות. משהו נחת על העולם באופן גלובלי, ומשהו נחת על כל אחד ואחד באופן ספציפי. ואז הבן אדם צריך פשוט לדעת, זה המציאות העכשווית, ואיך נותנים לנו, לעצמנו עצה נכונה למצב הקיים עכשיו. עכשיו, קורה שאנשים צריכים להיכנס לבידוד, אז על זה אומר רבי נתן ככה, בן אדם נדמה לו שאף פעם אין לו זמן, הוא רץ ורץ ורץ, ואין לו זמן, כי איך אומרים, הכל זה או שהזמן אצלו נמדד בכסף, או שבכל מיני תענוגות, ואין לו זמן להתיישב עם עצמו. אז ככה רבי נתן אומר, התלמיד של רבי נחמן, הוא מסביר שבמצב כזה, כשהשם מרחם על מישהו, אז הוא גורם לו ככה להפסיק את המרוץ המטורף הזה, אז הוא חלילה וחס מושיב אותו, או שמישהו נפטר לו, שהוא צריך לשבת שבעה, או שהשם יצילנו, או שבדיוק משהו הסתבך, ונכנס למעצר, ואז יש לו את כל הזמן לחשוב, הכל נעצר. אז הנה, אחד מהאפשרויות שהקדוש ברוך עשה איתנו בצורה כזו, שהכל נעצר, ככה, כמעט בין רגע. והעולם מתחיל לחשוב כבר קצת יותר, יש לו זמן עם עצמו קצת, יש לו זמן עם המשפחה, יש לו זמן לחשוב האם משהו נכון, כי ביחד עם זה הרי יש לנו את הפחד הטבעי. אז מה באמת קורה איתי? אז מה באמת קורה בעולם?